אני גאה בהתארגנות של השולמנים, של העסקים הקטנים, שהם השדרה היסודית של היוזמה הפרטית במדינת ישראל. אני מאמין ביוזמה פרטית. עשינו מהפכה, הבאתי עשרות רפורמות מהורדת מיסים, קיצוץ הבירוקרטיה, מהמקום האחרון ב-OECD, כמעט לפני 4 שנים, למקום לא טוב באמצע, כי אני רוצה להיות בעשירייה הראשונה. בשביל זה אני שמח שצופיה נאון באה היום כיועצת שלי לעסקים קטנים, כדי להשלים את המהפכה, בראש ובראשונה להעביר את מה שהכנו, את חוק רישוי העסקים. זה דבר חשוב ביותר. יהיה לנו עוד הרבה דברים לעשות יחד. ברוכה הבאה. תודה רבה. אני מודה לראש הממשלה על פתיחת הדלת הזאת אצלו, כדי לקדם ולשנות ולהמשיך לפעול למען העצמאים במדינת ישראל. ואני קוראת לכם, אתם, השולמנים, בואו, שבו איתי, תיפגשו איתי, בואו נבנה את הדברים שצריך לשנות, נבנה את הדברים שעדיין צריך לקדם, וראש הממשלה פה בשביל לעשות את זה עבורנו. כן, ומי לא יעשה את זה עבורנו? הם הולכים למנות את ניסנקורן, יו"ר ההסתדרות, כשר האוצר. אבוי ליוזמה הפרטית, לא בדרך הזאת. בדרך שלנו, עולים מעלה-מעלה. אתם, השולמנים, כל הכבוד לכם.